ברור. האם ארגון אונר"א, שחלק מעובדיו היו מעורבים בטבח 7 באוקטובר, משתמש במסדרון ההומניטרי ברצועה כדי להבריח ציוד לחמאס, זאת בעקבות היעדר נוכחות צבאית בציר? נועם אמיר, אתה מביא ערב את הדברים בפרסום ראשון. נכון, מגי. אחד הנקזים במסדרון ההומניטרי, שם מדווחים לנו הכוחות על פעולה שהיא לא נראה טוב, וזה בלשון המעטה. רכבים של אונר"א מגיעים לשם, יכולים לעבור אם לנהג יש תעודה ואישור מיוחד. אחד החיילים שם מספר לנו כי הנוהל הוא שבעצם הנהג מגיע לאותה נקודה, עם או בלי אנשים ברכב, מציג למצלמה את תעודת הזהות שלו, מציג לאותה מצלמה את תעודת הזהות של הנוכחים ברכב, ובעצם מנהל שיח בשלט רחוק עם איזשהו קצין שיושב במרחק מה. הסיבה לכך, אומרים החיילים, רוצים בסופו של יום למנוע אפשרות של כוחות בשטח ורכבים שיגיעו עם מטען נפץ ובעצם ייצרו פה אירוע גדול של פיגוע. החיילים מבהירים, לנו אין דרך לוודא באמת מי יושב בתוך הרכב, מי נמצא בתוך מכסה המנוע, או מי מסתתר במקומות כאלו ואחרים, וכבר היו מקרים שאפשר לראות בעיקר ביהודה ושומרון, הברחות כאלו ואחרות. כאמור, מי שמאשר את הכניסה בסופו של דבר הוא קצין שיושב במרחק רב ומנהל את השיח באמצעות אינטרקום. קצין שאנחנו משוחחים איתו, משרת שם, מספר שזו בעצם הדרך גם להבריח ציוד, גם מחבלים, ואולי גם חטופים, מבלי שלכוח יש בכלל כלים למנוע את זה. אחד מהם טוען שמדי פעם הם גם מזהים את יושבי הרכב, פשוט עושים מודיעין באמצעות שליפת הטלפון הנייד שלהם וצילום של סרטונים. אנחנו פונים לדובר צה"ל עם ציון של המקום במדויק. אנחנו כאן לא הבאנו את הנקודה המדויקת כדי לשמור על ביטחון כוחותינו, וצה"ל אומר לנו את הדברים הבאים. שיירות רכבים של ארגוני הסיוע הבינלאומיים עוברות בידוק בצירים ההומניטריים ברצועת עזה על ידי כוחות צה"ל בנקודות ידועות מראש, לצד וידוי זהות העוברים בשיירה ובכפוף לתיאום שנעשה מראש. הבידוק בצירים, אומרים בצה"ל, נעשה באמצעים שונים. נו.